את היצירה. איפה אשר קודם? אשר פה? הנה אשר. כבוד. וסליחה, ואביל המכס שלי שמצליח לשחרר לי רכבים עם דברים מדהימים. איפה דני? דני, הנה דני. דני, תודה. את הפקד הוא שחרר לי עם חלקים יותר יקרים מאשר האוטו עצמו. ואני חושב שהגיע הזמן שהמועדון יעשה קצת סדר בבלגן של היבוא. אי אפשר להביא צמיגים היום בלי 20,000 בלגנים. תבוא לאספה. אפשר להביא הכל פה, אתה לא יודע. בלי כסף, אנחנו רוצים להביא בלי כסף. עכשיו לא אספה, עכשיו זה האופן. טוב. יאללה. זהו, אני אמרתי לה שהעמית חבר'ה, בואו נחשוף אותו. אוקיי חברים, אנחנו הולכים לחשוף את הרכב, אנחנו מבקשים לא להתנפל עליו. תלכו בבקשה קצת אחורה גם כאן, כדי שכולם יוכלו לראות ויוכלו לצלם. אחד מכל צד. אני אעזור לכם פה. עמיתוש. לאט לאט, רגע, שנייה אחת. אנחנו עושים את זה בדרך כלל לאט לאט. לא להיחפז. עמית לאט. חברים, הרכב הראשון בהיסטוריה, פורד מודל T שהיא לא שחורה. אבל תראו איזה יופי. הרכב שלמעשה, גם תקנו אותי קודם, הרכב המרושה, עם רישוי, עם מספר רישוי, עם רשות לנסוע, והוא הגיע לפה בנסיעה, הזקן ביותר בישראל, הרכב שאמרתי לכם 1919, אין לו רישיונות. הוא רק משופץ, אבל הוא לא יכול לנסוע על הכבישים. זה רכב שהגיע לכאן בנסיעה לפני שעה ומשהו. שכחתי את זה, כמו שכח אנשים. אשר, הבאת לך משהו קטן. בוא. ככה הרכב היה. צילמת את זה? שיכול לראות. את הכל? הכל בסרטון. הרבה יותר יפה.